בעלי המן, מה נשמע? התגעגעתי. אני ישבתי וניקיתי כל היום. רק בשבילך. את נראית לפני כמו תמיד. תודה רבה. טוב, אז היום היה משתה. וחשברוש השתכר. כן. הוא שתה מדי הרבה מים. יין. יין או מים? שתיהם. אוקיי. ואז הוא אמר לי שאני אהיה השר הכי גדול. אני המלך המולך על חודי הכוש. 27 מדינות. כן. אז תמשיך להיות ככה. אתה צריך לעבוד מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. אני הולך עם הרג. יאללה, באקשן. אז אני אמרתי למלך לשחרר אותה. ובסוף, יש שתי דברים. המלך שחרר אותה, שלוש דברים. המלך שחרר אותה. כן. קאט! אז אני אמרתי למלך בסוף לשחרר אותה ולהעיף אותה. אז בסוף אני אמרתי לו לזרוק את ושתי ולשחרר אותה, הוא שחרר אותה. ועכשיו המלך מחפש נשים. אין מחזירים. אקשן! ואז אמרתי למלך להתוותר מוושתי. כן. לא. Take off your jacket thingy. לא, אוקיי. זה נראה כמו פט אבל. What am I supposed to say? יש לה גבלת, נוזלת מהנוזלת. He went right to גיבנת. What's a גיבנת? Hunchback? מה זה הנצ'בק? גיבנת. And then I told her to throw her in the street. What? To throw Vashti. Oh my gosh, that's what's going on right now. Oh, Who's the queen? so now they're taking other women from the streets and they're trying them out. Oh. The streets? תעשה את זה מההתחלה. ואז אמרתי למלך אחשוורוש להתפטר מוושתי. כן. והוא גם התפטר מוושתי. כן. והוא גם מינה אותי להיות עוזר שלו. וגם חברה. וגם הוא מחפש בנות. מאיפה? מכל הממלכה. ואז אני אמרתי למלך אחשוורוש להתפטר מוושתי. כן. והוא התפטר מוושתי. כן. והוא שם אותי להיות עוזר שלו. כן. והוא מחפש עכשיו אישה חדשה. אנחנו מכירים מישהו? הוא מחפש בכל הממלכה. רציתי להביא את הבת שלנו. היא מאוד יפה. כן, זה רעיון טוב. היא מאוד יפה. כן. נעשה את זה, נשים זהב. לא, אבל יש לה את הפרונקל הזה על הפרצוף. לא משנה, נשים איזה בנד-אייד. והיא גם לא רואה בעין אחת. טוב, אז נשים איזה פאץ'. חסרות לה כמה שיניים. בסדר. אולי נשים טוספייסט. יש לה גם גיבנת. מה זה גיבנת? יש לה גם גיבנת. הנצ'בק. אקשן. ואז אמרתי לו להתפטר מוושתי, הוא פיטר את ושתי. כן. עכשיו הוא שם אותי משנה למלך. כן. והוא מחפש בנות בשביל להיות מלכה. איזה בנות? אולי, יש לי רעיון. יכול להיות שיש לנו בת. אולי נשים אותה. אולי היא יכולה להיות מלכה. לא, יש לה גבלת. נוזלת? יש נוזל לגבלת מהגוף. אוקיי.
אקשן. ואז אני אמרתי למלך להתפטר מכך. אומייגאד. למה? בגלל שהיא לא רצתה. אוקיי. לא רצתה. ואז מה? I don't know why. ואז אני אמרתי לה לפטר. ואז שחררתי. ואז אני אמרתי למלך. אקשן. אקשן, אקשן. למלך. תפסיק, לא, תתחיל עוד פעם כי מיכה הפריע. ואז אמרתי למלך. ואז אמרתי למלך לזרוק את דבשתי כן. ולהיות העוזר שלו. כן, אז אתה עוזר שלו? כן. ומי המלכה עכשיו? הם מחפשים מלכה אחרת איפה הם מחפשים מלכה? ב-27 מדינות. 127 מדינות? וואו. אני מקווה שיהיה להם הצלחה. אבל אולי ייקחו את הבת שלנו. אולי יקחו. אוקיי. אבל יקחו ערב. Sure was the best.